תעשה דג. תעשה... לא, לא, אבל עכשיו אנחנו רוצים שתחזיר לנו את הדג. תעשה לנו דג כמו שעשית פעם. יופי גאונצ'יק! יופי! וואי, אתה גם מנגן, כל הכבוד! בנצ'ר, תעשה מוזיקה, בוא תעשה מוזיקה על הפועל האורגן, תעשה פה. פה פה פה. נו, תעשה עכשיו מוזיקה, יופי. וואו! כל הכבוד! מצוין! ילד מוכשר! תנגן עוד פעם, תנגן עוד פעם, תעשה עם הכדור. לא דאג, לא ביקשתי דאג, נחמד, קטן.